אתה אשכרה לא הולך לדבר כל הנסיעה? נו, אבל דיברנו על זה, אמרנו שנעשה משהו שונה פעם אחת. טוב, שמע, אתה יודע מה? יאללה, בדרך שלך וזהו, זוב אותי. אמא, הוא מסכים. שלום וברוכים הבאים לתוכנית הראשונה של סמי פה. תוכנית שבה ננהג על המכוניות הכי מהירות, הכי אקזוטיות והכי יקרות שיש. נלמד להתמודד עם המוסכניק שלנו. ניתן לכם טיפים לנהיגה נכונה ותחזוקה בריאה של הרכב, ובגדול, נעשה הרבה הרבה כיף. אני ליאון טאובס. זה ליאון, והוא נהג מרוצים, ומדריך נהיגה מקצועי. אני אורי גוטליב, אני נהג המבחן של מזרטי, ואלוף עולם פעם שלישית בפורמולה אחת. תחום הרכב נוגע בכולנו ומשפיע עלינו הרבה יותר ממה שאתם חושבים. שאתה בדרך לעבודה, שאתה בדרך לדייט עם החברה שלך, שאתה בדרך להורים, שעם הסיר ריימה מאחורה, ואתה יושב שם והיא דופקת ברקס, ויש לך כתם, ואתה בא לאמא שלך, והיא אומרת לך, מה הכתם? למה הכתם? אתה עושה לי בושה? די, די, די. בכוונה אתה עושה להרוס את החג. די, סתדקו את החגורה, כי אנחנו עומדים לצאת לדרך ולהראות לכם, עם הרבה גז והרבה אשן, כמה כיף אפשר לקבל מהמכונית שלנו. סמי פה, מתחילים. יותר, יותר. סמי פה, מתחילים. אמרתי לכם בלי מנגל בבסור. כן, לא מנגל. תביא, תביא את זה מהר. לא מנגל, זה סתם אתה, אדוני. לא, לא, הוא בא, הוא בא. פוס, פוס, פוס את זה. פוס, פוס, פוס. סמי פה, רקדן ומתאגרפת, התחרו במסלול מכשולים הזוי. אנחנו נבחן את הפרארי הכי מיוחדת שיש. אנחנו נלך אל המוסכניקים שלנו ונראה איך הגלגל מסתובב לו. אנחנו נלמד אתכם איך לצאת מהקופסה ולקנות מכונית מעניינת באותו מחיר של המכונית המשפחתית הבנאלית שלכם. בקיצור, לצאת מהקופסה. הרגע אמרתי את זה? כן, נכון. ואנחנו כמובן נחכים אתכם בפינת הטיפ שלנו. לא נשכח את קלרה שלנו. מי זאת קלרה? קלרה שלנו, אנחנו נחביא אותה באחד מהפריימים שלנו. שניים הראשונים שיזהו איפה היא נמצאת, יבואו אלינו לתכונית להתחרות איתנו. ועד שהם יזהו, בוא נחזור לאולפן? בוא. פיזית? יש מכוניות. בוא.